הפעם, לאן נוסעים? נוסעים למקום קסום בשם נחל רז. מתיוס, מה אתה אומר על הנהג? הנהג שלנו, צצה. לאן הוא לוקח אותך? אנחנו לאיבוד, אבל בסדר. חפש חרוז לפצצה. אל ים. רוצה לאכול עצה. כיף פה. כיף לך? כן. הנה הצוות. הצוות התפקד. עכשיו יורדים, ירידה תלולה. איך יורדים צוות? על הצד. הצד. מהממים, מהממים. זה סלע מצוי, תיזהרי עליו.